נניח משק באבטלה, YF גדול מ-Y, משק סגור, מה שנקרא עודף ייצוא שווה ל-0, או אימפורט שווה אקספורט שווה ל-0, לכן זה משק סגור. הממשלה רוצה להגדיל את ההוצאות שלה, אז G גדל מצד אחד. מצד שני, הבנק המרכזי רוצה לשמור על שער ריבית קבוע. אז יש לנו פה מדיניות פיסקלית מרחיבה, מדיניות מוניטרית שמטרתה לשמור על שער ריבית קבוע. אז מה צריך לעשות הבנק המרכזי כדי להשיג את המטרה? אז בואו ננתח את זה בכמה שלבים. שלב ראשון, יש לנו גידול של G, גורם לכך שהביקוש המצרפי גדל, עקומת ה-S זזה ימינה, אז עקומת ה-S זזה ימינה, סליחה, עקומת ה-S זזה ימינה, לפה IS1, אנחנו עוברים מנקודה A לנקודה B. בנקודה B יש לנו רמת תוצר גבוהה יותר. עכשיו, אם הבנק המרכזי רוצה לשמר ריבית קבועה, זאת אומרת ששער ריבית הזה הוא למעשה מטרתו של הבנק המרכזי, אז בוא נגיד שתמיד הריבית צריכה להיות כאן. עכשיו, כשהתוצר עלה בשוק התוצר, הביקוש לכסף יעלה, כיוון שהביקוש לכסף תלוי בתוצר. אז אם הביקוש לכסף עולה, אנחנו באים לכאן, אבל מה שיקרה לנו, ל-Y1, זה למעשה ששער ריבית יעלה. אם שער ריבית עולה, זה לא המטרה של הבנק המרכזי, אבל המטרה של הבנק המרכזי לשמר את שער ריבית. כלומר, הוא צריך לעשות פעולה כדי ששער ריבית לא יעלה. אז איך הבנק המרכזי, מה יעשה הבנק המרכזי כדי ששער ריבית לא יעלה? הוא למעשה יבצע הרחבה מוניטרית, אז הוא יגדיל את כמות הכסף במשק לפה, ואז הוא ישמר את שער הריבית לכאן. אז זה הנקודה שנגיע אליה בעקבות ההרחבה המוניטרית. אז בואו נסכם את מה שהיה לנו באמצעות דוח מקורות ושימושים. אז באמצעות דוח מקורות ושימושים יש לנו את הפעילות הבאה. יש לנו גידול, Y גדל, G גדל, I נשאר אותו דבר, אז מה למעשה קרה ל-C? גם גדל. למה I נשאר אותו דבר? כיוון ששער ריבית נשאר קבוע. אז למעשה, ולמה Y גדל? כי YD גדל. YD למעשה שווה ל-Y פחות T. T הוא קבוע, לכן מבחינת התוצאה הסופית, התוצר במשק גדל, ההוצאה הממשלתית גדלה, שער ריבית נשאר קבוע, והצריכה הפרטית גדלה. אז למעשה, מה עשה בנק ישראל במדיניות שלו? הבנק המרכזי למעשה שמר על ריבית קבועה, הוא יגרם לכך שלא תהיה דחיקה של השקעות במשק.